השלב הראשון, הבסיסי ביותר של כל המסורת היהודית, ההגות היהודית, המחשבה היהודית, הוא כמובן המקרא. ומה שאני ארצה עכשיו בשלב הזה של הקורס שלנו זה לשאול מה מאפיין את תמונת העולם המקראית. ואני ארצה לתאר את האפיונים הבסיסיים ביותר של תמונת העולם המקראית דרך עבודה של אחד מחוקרי המקרא החשובים, יחזקאל קויפמן, שכתב תולדות האמונה הישראלית, כמה כרכים של עיון בהגות המקרא, ואחד הדברים שמאפיינים את המאמץ הזה הוא הניסיון שלו להבין את המסר הייחודי של המקרא. והדיון שלנו במקרא בעצם מתנהל דרך האופן שבו יחזקאל קויפמן פירש ותיאר את העולם המקרא, עם הסתייגויות או ביקורות או אפשרויות אחרות שעולות בדיון סביב התמונה שלו. המקרא, קודם כל שאנחנו שואלים במה הוא מתייחד מהסביבה האלילית שלו, מהסביבה הפגנית שסביבה אותו, מכל הדתות הקדומות, במה הוא מתייחד. לכאורה הוא מתייחד בשני האיסורים הראשונים שיש לנו בעשרת הדיברות, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אסור לך לעבוד אף אל אחר בצידי, כך אומר אלוהי ישראל, האל המקראי. בזה הוא שונה לגמרי מכל הסביבה הפגנית. האלים הפגניים הם לא אלים קנאים, הם לא דורשים בלעדיות, הם מאפשרים עבודה של אלים אחרים בצידם, זה מרכיב אחד מאוד חשוב. כל מי שהיה קשור בעולם הזה יודע כמה זה שונה, כמה העובדה הזאת היא שונה מכל הסביבה שלה. והאיסור השני זה לא תעשה לך פסל בכל תמונה, דהיינו אסור לייצג את האל בייצוגים פלסטיים של תמונות וסמלים, אסור לסמל אותו, אסור לייצג אותו בכל האמצעים האלה. שני האיסורים האלה, כשהם נגיד מעשרת הדיברות הראשונות, הם כבר מייחדים את עולם האמונה המקראי, עולם הפרקטיקה המקראי מהסביבה שלו. שאלה שקויפמן שואל, ואנחנו שואלים, כל אדם שקורא את המקרא אומר, האם מעבר לאיסור הזה, שכבר מייחד את העולם המקראי, האם מעבר לאיסור הזה יש איזו תמונת אלוהות אחרת, שהיא בין היתר גם גוררת את האיסורים האלה? האם יש איזו בשורה, איזה מהלך אחר שהמקרא נוקט בו בתפיסת האלוהות, שממנה גם נלך לשאלה של תפיסת האדם, תפיסת ההיסטוריה, תפיסת ההוויה, ואיך אנחנו יכולים לאפיין אותה. וכאן אפשר להגיד את הדברים הבאים בעקבות קויפמן. דבר ראשון, וזה חשוב מאוד להגיד, אלוהי המקרא הוא לא אל מופשט יותר מן האלים האחרים. ייחודו הוא לא בהפשטה. כשאנחנו קוראים, אנחנו רואים את התיאורים שלו, את ההתגלות שלו, את הנוכחות שלו. הוא אל אישי, הוא אישיות. יש לו רצון, יש לו רגשות, הוא מרחם, הוא כועס, הוא חומל, הוא חונן. הוא לא אל מופשט, הוא לא ישות מופשטת מעבר לחלל ולזמן. הניסיון אגב להפוך אותו למין ישות מופשטת מעבר לחלל ולזמן, כמו שנדבר, כמו עצמים, כמו מספרים. יהיה ניסיון יותר מאוחר בתולדות המחשבה היהודית. המקרא באופן כללי מרגיש בנוח עם תיאור מואנש, באלף, מואנש, האנשה, אנתרופומורפיזם, הוא מרגיש מאוד בנוח עם האל כאישיות. קויפמן אומר לנו, ובצדק, כל חוקרי המקרא במובן מסוים שותפים לרעיון הזה, אלוהי ישראל או אמונת המקרא היא לא מתאפיינת ברמות ההפשטה הגבוהות שלו. ההפך, התרבויות האליליות המובהקות, כמו יוון, כמו מסופוטמיה, הבבלים, יוצרים מערכות מאוד מופשטות של מדע מופשט, של מתמטיקה, של אסטרונומיה וכו' וכו'. אז מה מאפיין את האל המקראי? לא היותו מופשט, אלא היותו חופשי. האל המקראי הוא רצון חופשי. הוא לא כפוף. הוא אישיות שאינה כפופה לתהליכים טבעיים, לטבע ולגורל. פה אולי המסר הייחודי של האמונה המקראית,
וקויפמן רוצה לתאר את האמונה המקראית מול המיתוס. הנה עוד מושג שנצטרך שוב ושוב לדון בו בהקשר של הקורס, אבל נלך עם ההגדרה הזאת. אומר קויפמן, מהי אלילות? מהו המיתוס האלילי? המיתוס האלילי בעצם קובע את הדבר הבא. האלים כפופים להוויה, לחוק, לטבע, והם כפופים גם לגורל, ולכן יש להם תהליכים של לידה ושל תחייה ושל פריה ורבייה. הרעיון של אל שמשוחרר, רצון חופשי, משוחרר, הוא בעצם רעיון ייחודי של אמונת הייחוד. אלוהי ישראל הוא אישיות, הוא רצון חופשי, מה שמאפיין אותו זה חירות הרצון שלו. אי הכפיפות שלו לחוקי הגורל והטבע. מהרעיון הזה נגזרים תפיסות בסיסיות לגבי מרחב שלם של הדת המקראית, ואני ארצה לפרט 4 מרחבים כאלה שבעצם הם מושפעים מרעיון הבסיס הזה. הדבר הראשון זה ראשית הסיפור המקראי. זה שהמקרא לא מספר שום דבר על הולדת האל עצמו. במונחים יותר טכניים, אין לו תאוגניה. תאו, האל, גניה, מוצא האלים. כל מיתוס שאתה קורא, הדבר הראשון שהוא עוסק בו זה מניין באו האלים. הוא מספר לך סיפור. מהי ההוויה הקדומה שחוללה את האלים? זה מגיע לסיפור בראשית. הוא לא מתחיל בראשית האלוהות, הוא מתחיל בראשית העולם. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. האל עצמו ישנו, קיים. אין סיפור על הולדתו. במובן מסוים, וזה אולי המרכיב הראשון של שלילת המיתוס, המקרא לא יודע, לא מעוניין לדעת, דוחה את הניסיון המיתי לתאר את היווצרות האל, וחשוב לא פחות, לתאר סיפור שהוא בעצם דרמות שבין האלים לבין עצמם. הרבה מהמיתולוגיות הן בעצם הסיפור של האינטראקציות של ריבוי האלים. אם יש דרמה לאל, היא מתחילה ביחסו אל העולם. הסיפור המקראי מתחיל ביחסו של האל אל העולם. וזה דבר מאוד בסיסי, מאוד מרכזי לסיפור הזה. במובן הזה, האל הזה שהוא לא כפוף לשום הוויה, הוא לא נוצר משום הוויה, הוא פשוט שם. והמידע הראשון, ראשית הסיפר, ראשית ההיסטוריה של האל הזה, הופעתו, היא באקט הבריאה. הדרמה שלו היא לא ביחס לבת זוג השמימית שיש לו, לאלים אחרים שיש בפנתיאון, הוא מתייחס אל האדם. הוא בעצם מספר, המקרא הוא בעצם סיפור יחסו המורכב של האל אל האדם שהוא ברא. והשלילה הזאת היא מבחינת קויפמן, היא דבר, כשאנחנו קוראים את המקרא באיזשהו מובן כל כך מורגלים ששם הסיפור מתחיל. אבל כל מי שיודע משהו על מיתוס מבין את גודל הסקנדל. זה סקנדל, להתחיל סיפור ככה. וזה כבר ברגע הראשון של אמונת המקרא. נהדר ממנה המרכיב הזה של הולדת האל והדרמה הפנים אלוהית, או הדרמה של המערכת האלוהית בתוך עצמה. אפשר להגיד, אם רוצים לסמן את זה, האל הזה שהוא לא כפוף, שהוא נמצא שם, שהוא לא נגזר מהגורל. אם רוצים לסמן את זה, אולי באופן הכי מובהק והכי חשוב, וזאת שאלה שנצטרך לשוב עליה בתולדות ההגות היהודית, זה בשם האל. אגב, הרבה מההגות, הרבה מהשינויים והתמורות בהגות, הם ניסיון להבין את שמותיו של האל. אגב, גם שמותיו משתנים, הם מתחלפים. ויש לנו מסורות שמייצרות שמות חדשים. חז"ל, בתלמוד, במדרש, יש להם שמות חדשים לאלוהות. הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שכינה, גבורה. כל השמות האלה הם שמות חדשים, ואנחנו צריכים לשאול למה הם הופיעו, מה משמעותם. כשמסתכלים במקרא, בהשם של האל, י' ה' ו' ה',
השם המפורש, אם נרצה אפילו שמו הפרטי של האל. מה המשמעות של השם הזה? ובחקר המקרא עוסקים בשאלה הזאת רבות. והשם הזה, כשהוא מופיע באקט של רפלקסיה, אנחנו אמרנו, יש רגעים של רפלקסיה בהגות היהודית. הוא מופיע בהתגלות של האל למשה. משה שואל, אתה שולח אותי על בני ישראל, והם ישאלו אותי מה שמו, מה שמו של האל? מה אומר אליהם? ואז אלוהים אומר למשה, תאמר להם, אהיה שלחני אליכם. אהיה אשר אהיה. זה דבר מאוד מעניין. האהיה הזה. יש כאלה אומרים שיוד ה' ו' ה' זה יהיה. אותו דבר שיהיה. מה הכוונה? איזה מין שם זה? אהיה אשר אהיה שלחני אליכם. אהיה אשר אהיה. כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני אליכם. מה המשמעות של זה? אהיה זה הפתיחות של האל, היא היכולת לקבע אותו במונחים של טבע וגורל. אלוהי ישראל מופיע כהוויה פתוחה. אפשר להגיד עוד דבר, שהאיסור לייצג אותו בצורות פלסטיות, בתמונה, היא האפשרות ללכוד את מרחב החירות הפתוח של האל הזה באובייקט שמייצג אותו בצורה קבועה כהמייצג של האל. זאת אומרת, המרכיב הראשון של אמונת הייחוד, שהיא נעדרת מיתוס, היא נעדרת סיפור הבריאה של האל אל עצמו, נוגע באי כפיפותו של האל למערכת הגורל והטבע, וממילא התכונה הזאת, התכונה העמוקה הזאת, מתבטאת אולי בשמו הפרטי של האל, שמציג את עצמו בתור אותו שאהיה, אותו שיהיה. אז זה המרכיב הראשון. אני אמרתי שאני אדבר על 4 מרכיבים, 4 מרחבים. המרכיב השני, מאוד חשוב באמונת המקרא לפי קויפמן, זה תפיסת הפולחן המקראי. הפולחן, מרכיב יסוד בכל הוויה דתית. הפולחן המקראי יש בו ייחוד, להבדיל מהפולחן האלילי. הפולחן האלילי בנוי על הרעיון הבא. האל כפוף לגורל, הוא כפוף לאיזושהי חוקיות. באמצעות פולחן אפשר להפעיל את החוקיות הזאת. אפשר להכריח את האל באמצעות המערכת הסיבתית שאליה האל קשור, שבתוכה הוא נעול. במובן הזה אפשר להגיד שהפולחן נזקק או קשור ישירות למאגיה. מהי מאגיה? מאגיה היא הפעלה טכנית, הפעלה סיבתית של גורמים טבעיים או שמימיים לטובת האדם. זה המושג הקלאסי של הפולחן האלילי. הפולחן המקראי, לפי קויפמן, הוא כבר לא יכול להיות מאגי, הוא לא ניסיון להפעלה סיבתית של האל, משום שהאל לא כפוף למערכת הסיבות. הוא ניסיון לרצות אותו, הוא ניסיון בעצם לממש את רצונו בעולם. אם הוא עובד בגלל שביצעת את רצונו של האל, בגלל שאתה נמצא באותה דרגת קיום שהאל ציפה ממך. אין פה הפעלה סיבתית. דהיינו, גם כל מערכת הפולחן ותפיסת הפולחן עוברת שינוי בגלל השינוי הבסיסי בתפיסת האלוהות, איך שהמקרא מבין אותה. כמובן, בכל שאלת ההגות היהודית, אנחנו נחזור לשאלה הזאת שוב ושוב. כיצד מבינים מוגים יהודים את ההלכה, את המצוות, את הפולחן? וברגע הזה, ברגע של הולדת הפולחן המקראי, אומר לנו קויפמן, יש פה איזה שינוי שצריך להיות מאוד רגיש אליו. והשינוי הזה הוא נגזר של תפיסת אלוהות אחרת. המרחב השלישי שאנחנו רוצים לדבר עליו, הוא השוני בתפיסת הנבואה. הנבואה, שוב, תופעה דתית מרכזית בדת ישראל, ההתגלות, הנבואה. אומר לנו קויפמן, כשמסתכלים על הנבואה האלילית, היא בעצם מדע, היא ידע, היא חוכמה. אנחנו יודעים שהאלים הם כפופים, יש איזשהו גורל, איזו מערכת סיבתית שלה הם כפופים. אם נדע
את המערכת הזאת, אם נבין אותה, אנחנו נוכל לחזות את העתיד. הניסיון לדעת מה יקרה בעתיד הוא דחף אנושי מאוד עמוק. במסגרות שרואות, שחיות בתודעה, שבה אלוהות מכוונת או יוצרת פעולות, אתה צריך לדעת למה היא כפופה. ולכן הנבואה האלילית היא נחש, היא קסם, היא בעצם טכניקה. היא טכניקה, שוחטים חיה, קוראים את הכבד שלה, בהמה, קוראים את הכבד, שומעים ציוצי ציפורים, מחפשים אותות. הנבואה המקראית, אומר לנו קויפמן, מתייחדת בזה שהיא שליחית. הנביא נשלח על ידי האל. האל שולח אותו, והוא יודע את העתיד לא בגלל שיש לו איזה ידע, איזה קסם, איזה נחש על המסגרת הסיבתית שהאל כפוף, אלא משום שהאל בחר לגלות את רצונו לנביא הזה. ויש פה איזו הופעה של יחס דתי בין הנביא והאל, שהוא בנוי על גילוי הרצון ולא על החוכמה, הידע. הנבואה הזאת במובן הזה היא לא טכניקה, היא לא מדע, היא לא בנויה על אותות, על פירוש אותות. היא בנויה על העובדה שהאל בחר לגלות את רצונו לאיזשהו אדם. אגב, בהרבה מן המקרים האדם הזה מרגיש, מגיב, בכך שהנבואה נכפית עליו. יש לנו נביאים גדולים, גם משה, גדול הנביאים, רבן של הנביאים, אומר לאלוהים בתחילת הדרך, אני כבד פה, אני לא השליח המתאים לכל העניין. ירמיהו מתאונן על הייעוד הנבואי שנגזר עליו, על העובדה שהוא נשלח. יונה דוגמה מובהקת לנביא, שהאל שולח אותו, אומר לו, לך לנינווה, לך תתנבא לנינווה, העיר החטאה הזאת. תגיד לה שהיא עומדת להיחרב וכו' וכו'. ואנחנו יודעים שיונה מסרב להתנבא. מנסה לברוח מהשליחות הזאת. אגב, באופן אירוני, יונה הוא הנביא היחיד שבאמת הצליח. כן? יונה אמר משפט אחד, בגלל שהוא לא רצה כל כך להתנבא. ואמר משפט אחד, אמר עוד 40 יום ונינווה נהפכת. והמשפט הזה חולל שינוי אדיר אצל נינווה, העיר הזאת, החטאה הזאת, שבה בתשובה וכו'. הנביא היחיד שהיה אפקטיבי זה אותו נביא שלא רצה להתנבא. אם היו שולחים לשם את ירמיהו, היו לנו ספרים שלמים נגד נינווה. אז יש פה דבר מעניין בכל מקרה. בתפיסה הזאת של אמונת הייחוד המקראית, הנבואה היא נבואה שליחית. היא לא קסם, היא לא נחש, היא לא ידע, היא לא טכניקה. הנביא הוא שליח מוכיח. זה המישור השלישי של מה שיאפיין את אמונת ישראל, את דת הייחוד. אמונת המקרא. המישור הרביעי זה תפיסת הזמן. קויפמן ואחרים אמרו כבר, הזמן אמיתי הוא מעגלי. בגלל שהוא קשור למחזורי הטבע והגורל. מסתכלים במרחב של הזמן אמיתי, הוא חוזר על עצמו. כן? במיתוס התמוז בקיץ בתקופת היובש עובר אל המוות ומתעורר אל התחייה עם בוא הסתיו. תמונת הזמן והחגים שמייצגים את הזמן, יש להם מבנה מעגלי חוזר. הזמן המקראי, בגלל שהוא לא מיתי, בגלל שהוא לא כפוף לתהליכים, הוא זמן היסטורי. הוא מכוון מן הבריאה אל אחרית הימים. יש לו, אם נרצה, תנועה ליניארית, לא תנועה מעגלית. אגב, אפשר להגיד דבר אחד מעניין, דבר שהוא אולי ייחודי לכל אמונת המקרא, ולאופן שבו אמונת המקרא השאירה את חותמה על מרכיבים כל כך עמוקים שלנו. ניקח את השבת. השבת זה, השבוע זה דרך מסוימת לחלוקת זמן, אנחנו מאוד רגילים עליה. כל התרבויות שאנחנו מכירים, שנמצאות סביבנו, מחלקים את השבוע, מארגנים את השבוע במסגרת הזאת של 6 ימים ויום שביעי. אבל כשמסתכלים על הארגון הזה, שהוא מרכזי למקרא,
יש משהו ייחודי בו. בגלל שכל יחידת זמן אחרת, ניקח את היום, ניקח את החודש, ניקח את השנה, כל יחידות זמן כאלה הם בעצם, יש להם מקבילה בעולם הטבע. היום הוא המקבילה של הופעת האור והחשיכה וחוזר חלילה. החודש קשור בירח. השנה היא כל מעגל השנה שחוזר על עצמו מבחינת התהליכים האקלימיים, החקלאיים. השבוע הוא בעצם, אין לו שום זיקה לכלום בעולם, בטבע. אם רוצים להגיד, אפשר להגיד במובן מסוים, סימפטום עמוק לזה שיש פה כבר איזו הוויה אחרת. זה הארגון הבסיסי של הזמן, השבת. השבת שהיא בעצם, אין לה שום מקבילה בטבע. היא, אם נרצה, קונבנציה או שיקוף של תנועת הבריאה של האלוהות עצמה, שהיא מתעלת מעבר לטבע. האל הוא נשגב לעולם. הוא נשגב לעולם, הוא לא חלק ממנו. הוא אישיות חופשית, משוחררת, שפועלת על העולם ואל העולם. ראינו, מה בינתיים ראינו? ראינו בניסיון מאוד עמוק, להבין את גרעין אמונת המקרא, את תפיסת האלוהות של דת הייחוד, דת המייחדים הזאת, שהיא במונחים האלה שוללת את המיתוס, ושהיא, ההשפעה של שלילת המיתוס הזאת חודרת לתוך המבנים הבסיסיים של חיי הדת, של הארגון, של המוסדות הדתיים, הנבואה, הפולחן, הזמן, ומשאירה את חותמה על המרחב הזה. ואני רוצה לומר קויפמן פה לחד משהו מאוד עמוק בדת המקראית, בייחוד שלה, וכמה מחשבות ביקורתיות בכל אופן, כי המסורת המקראית היא מאוד מורכבת, יש בה זרמים, יש בה התפתחות מסוימת, יש בה מסורות שונות. וצריך להעלות כמה קווי מחשבה בעקבות התמונה הזאת של קויפמן. אני רוצה לדבר על שתי ביקורות שעלו סביב הדיון הזה. האחת קשורה בעובדה שקויפמן קורא לספר שלו תולדות האמונה הישראלית. הוא רואה באמונת המקרא את האמונה של השבטים הישראלים, הלאומיות, הרוח הלאומית, כך מכנה קויפמן את אידיאל המונותאיזם. והוא מזהה את אמונת המקרא עם אמונת ישראל. הוא לא קורא לספר שלו תולדות האמונה המקראית, אלא תולדות האמונה הישראלית. ויש כאלה שיאמרו שהממצאים הארכיאולוגיים, שאולי אפילו עדות המקרא עצמו, לא משקפת את העובדה שדת הייחוד היא אמונת ישראל באשר היא, אלא היא בעצם נמצאת לא רק בפולמוס עם העולם האלילי, מיתי שסביבה, היא נמצאת גם בפולמוס עם העדה, הקבוצה שאליה היא פונה. שוב ושוב ושוב ושוב. אז זאת הערה אחת מאוד מעניינת, שכמובן צריך לקחת אותה בחשבון כהיסטוריונים של המחשבה היהודית לדורותיה. הערה אחרת שאני חושב שהיא יותר פנימית ויותר מעמיקה בתפיסת האלוהות עצמה, וממילא בהבנת מוסדות הדת השונים, ההיסטוריה, תמונת הזמן, הנבואה, הוא הרעיון האל המקראי כאישיות, וקויפמן צודק, האל המקראי הוא לא ישות מופשטת, הוא אישיות. האישיות הזאת היא הרבה יותר סמיכה ומעובה מרצון חופשי טהור. ומסתכלים על האישיות הזאת. יש לה חיי רגש מלאים. היא דמות מורכבת. יש לה קנאות וכעסים וחמלות ורחמים.
היא אישיות מלאה, יש לה חיי נפש מלאים, ומה שיאפיין אותה, את האישיות האלוהית הזאת, שהיא לא רק רצון טהור, זה החיפוש שלה. האל הזה מחפש את קרבתו של האדם, הוא כורת איתו ברית, הוא בא איתו ברית במערכת יחסים סבוכה מאוד, אפשר להגיד טרגית. אמר אחד החוקרים העמוקים ביותר של אמונת המקרא, יוחנן מופס, אומר פעם, אלוהים הוא הדמות הטרגית ביותר במקרא. הוא מחפש, שוחר את קרבתו של האדם, ושוב ושוב הוא נבגד, מתאכזב. ולכן, כשמסתכלים על המושג הזה של האל החופשי, הרצון החופשי הזה, הוא מושג קצת יותר מורכב. אפשר להגיד את הדבר הבא, אם נרצה לחשוב במונחים של האישיות האלוהית. מה שיאפיין את אלוהי ישראל, זה שבתוך התמונה הזאת האנתרופומורפית, כאישיות, הוא נושא בהרבה תפקידים אנושיים בו זמנית. הוא גם האבא, לפעמים אגב גם האם. הוא השופט, הוא המלך. יש פה סובייקט שנושא את כל התפקידים ביחד. בפנתיאון, כשיש הרבה אלים, אפשר לעשות חלוקת עבודה של תפקידים. האל המקראי הוא אישיות שנושאת תפקידים ואנשים באישיות אחת, שהרבה פעמים אגב החיים הדתיים זה הניסיון להבין מהי ספירת הקשר במקרה הזה. האם אני בן, האם אני עבד, האם אני אישה. אגב, אחד המטאפורות העמוקות ביותר של דת המקרא היא מטאפורת הנישואים. האל בא בברית נישואים עם עמו. ובגלל שיש פה נישואים, יש פה גם בעיה של בגידה, של אלים אחרים. כך שהאישיות האלוהית, הסובייקט האלוהי, שהוא אמנם לא חלים עליו, הוא לא כפוף לגורל ולטבע, הוא אישיות מלאה, נושאת תפקידים רבים, ששוחרת את קרבתו של האדם, מחפשת את קרבתו של האדם, ונכנסת עם האדם הזה בברית. זה דבר שייחד בצורה מאוד עמוקה את עולם המקרא. ואני רוצה לפנות בהקשר הזה למרכיב נוסף, לנגזרת נוספת של תפיסת האלוהות המקראית. כמובן, היינו יכולים לחשוב על הרבה הקשרים שבהם התפיסה הזאת מופיעה, וזה התפיסה הפוליטית המקראית. מהי ובמה שונה המחשבה הפוליטית המקראית מהסביבה המיתולוגית האלילית של העולם הזה?